de los למור. ואתם יכולים לראות את עצמכם בכל מקום שנעים ונוח לכם. אם היינו פה, היינו יושבים במעגל כמו בני למוריה, בנות למוריה. בואו ננשום. נרגיש את הטבע, את העלים שנושרים, אנחנו כבר בסתיו. נרגיש את האדמה. נרגיש את השקט, השלווה הפנימית ליום השער שנפתח מהמזרח עד המערב. אנחנו מקדמים את ה-11 ל-11 למערב, ולארצות הברית הוא יגיע רק שיהיה פה לילה. אנחנו פותחים עם טלוס למוריה את יום האור המופלא הזה, יום השער. והיום אנחנו ב-11-11-2023, שאנחנו נמצאים בשנה הזאת, ואני לא אשכח את התאריך שעשינו עם טלוס למוריה, ב-11-11-2011. עברנו תקופה רצינית מאז. וואו, זה היה מדהים. ואנחנו היום, שנחבר את כל המספרים של 1-1-1-1-2-0-2-3, נקבל את המספר 11. בטלוס למוריה אנחנו עובדים עם אחוות האור הלבנה, עם המאסטר, עם הנהלים, ואנחנו יודעים, כי אנחנו היום עובדים עם תעודות האור הגבוהות ביותר שקיימות בפלנטה לתמוך באנושות. אנחנו יודעים היום שיום שער הזה הוא יום של הגשמה מלאה, ולכן נעשה הפעלה לשחרור השבועים, הילדים, אנשים, המבוגרים, כל מי שנלקח בשבי. אנחנו נעשה הפעלה מדויקת לבריאת חזון חדש פה למדינת ישראל. אחד הדברים המדהימים שאנחנו רואים איך במלחמה הזאת החיבור וההובלה היא מהעם. החיבור וההובלה היא לא ממנהיגות, היא מהעם. בצבא שלנו יש אבא וילד, שהאבא טס במטוס ומתקשר עם אותו ילד בשריון בתוך עזה. הם מחוברים לעני ענני שלהם. אנחנו מחוברים אל העם שלנו, עם של יהודה, של ישראל, ואנחנו נזמן היום את 12 השבטים מהקוסמוס האינסופי, את אלה שנמצאים פה בפלנטה ואלה שכבר התעלו. הם יהיו פה, הם איתנו פה היום. 12 השבטים, יהודה, ישראל וכל שבטי ישראל איתנו. החיבור לעני ענני היום הוא חיבור שכמותו לא היה. בנקודת השינוי, בנקודת הבריאה המחודשת של העם שלנו. זאת נקודת על חזור, ורבים שיודעים על מה אני מדברת יודעים, ומי שלא, אנחנו נתמגנט, נתחבר לשדה קולקטיב אחד, ונעשה את העבודה המשותפת. אז אנחנו רוצים קצת לשמוע, כן, מה קורה היום, ויש עוד המון קהילות אור, גם בארץ, שיביאו מאוחר יותר את האור שלהם. אנחנו פותחים עם טלוס למוריה, ב-11-11 בדיוק נעשה את ההפעלה. ונורקה, בואי תספרי לנו מה קורה, אחד מהקהילות האור שתומכות רבות, חוץ מקהילות טלוס וכל העולם שכל הזמן איתנו, הוא אחד מהמורים המדהימים שנקרא קריון, לי קרון. מתחילת המערכה הוא איתנו, מביא ברכה ותפילה. מה זה 11-11, נורקה? אז אני כן רוצה להגיד שזה חג שמח, כי באמת שער נורא נורא גדול נפתח, וזה שער אנרגטי. ואנחנו מתחברים ביום הזה באמת לרשת קריסטל אנרגטית שמקיפה את כל הפלנטה ומאיצה את ההתעוררות שלנו, של בני אדם, והיא מפעילה את הצפנים ואת ה-DNA, וזה משחרר זיכרונות ומידעים עתיקים מכל מיני תקופות. וכשיש 11-11, אז תמיד יש איזה מין תחושה כזאת שאני מסתכלת על השעון ואני רואה, ואני ישר מתרגשת, כי אני יודעת שיש פה איזה מלאך שאומר, תסתכלי, תסתכלי, תראי, תראי, ואני רואה את זה, לא, תודה, הנני אשר הנני. ולמה אני אומרת את זה? כי אני רואה הרבה פעמים בשעון כל מיני שעות, אבל הרבה פעמים אני צריכה חיזוקים, הרבה פעמים שאני קצת קשה לי, קצת מפחדת, ולרגע אני קצת מאבדת ושוכחת מי אני, או מה התוכנית האלוהית, אז יש לי קריצה מהרוח ומראים לי, ובאותו רגע אני אומרת שהנני אשר הנני, והנני אשר הנני זה להיות מאסטר כאן ועכשיו, בעוצמה שלנו, באור שלנו, בתשוקה שלנו, בידיעה שזה הדבר הכי נכון לעשות לעיר. אני כן רוצה להזכיר שלפני שנה, ב-11 ו-11 דקות, היינו בקומרן.
ועשינו שם תהליך מאוד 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 עוצמתי. נכון. ולפני שנתיים הגברנו את האור עם עדי אברהמי. נכון. ואני מנסה להיזכר, אני חושבת שלפני 3 שנים פשוט היה קורונה, ולכן אנחנו עשינו את זה משהו מהזום, ואחר כך אני לא זוכרת בגלל שהזמן כאן הוא גם רב-מימדי, אבל אנחנו כל שנה ב-11-11 עושים תהליך, ויודעים שיש שער, ויודעים שכולנו מאסטרים בהתעוררות, מאסטרים בתרגול ושיתוף פעולה. ומה שעוד חשוב לי להגיד, שהרבה אנשים נמצאים ביחד ושמים כוונה, תפילה, חזון, אז יש תאוצה. כל אחד נותן את הקצת שלו, וביחד אנחנו המון, וזאת קפיצה קוונטית גדולה, והתהליך הוא גם אישי, והוא גם אנושי, והוא גם פלנטרי, וזה מה שקורה היום. אז אני נורא שמחה לכל מי שנמצא איתנו ברגע זה, ומי שאחר כך יצטרף, כי הכל הרי זה ביחד. אז יום אור לכולנו. תודה, נורקה. אז יש לנו בעצם חברה נוספת שמלווה אותנו מטלוס מקסיקו בכל המפגשים. היא בעצם הלב שלה פה בישראל, וקוראים לה ג'קי. רבות מכם כבר הכירו אותה, היא מגיעה לפה להעביר לנו ריטריטים. וג'קי בעצם ממקסיקו, למרות שעכשיו שם 2:00 לפנות בוקר, ממש ביקשה להיות איתנו פה היום. היא תביא לנו את השפה למוריאנית, אנחנו פותחים בחיבור למוריאני, כי אנחנו פה בעצם מביאים את התדר, הרך והעגול, העגול של למוריה. ג'קי, אני רק מחפשת אותך, איפה את פה בכל המשבצות? אז אם תשמיעי כל הנידע... אני פה. איפה את? הנה את, אז אני אשים אותך גם בפין. ואנחנו בעצם, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא, זה לא מקרי גם שבתחילת המלחמה יצא הספר של נשות למוריה. אנחנו יודעים פה במלחמה הזאת על העוצמה הנשית, על האנרגיה הנשית שמגיעה ונוכחת, בנוסף, כתף לכתף עם הגברים המקסימים שלנו, ואנחנו רוצים רגע להתחבר ולהביא את הרכות, ולהביא את הברכה של המשפחה למוריאנית שלנו. אז בואו ניקח נשימה עמוקה. ג'קי, בבקשה. אז קודם אני רוצה שכולנו באמת נתחבר ביחד, אז אני מבקשת מכולנו שניקח נשימה עמוקה, ואז נרגיש באמת את כל הפרנה שנכנס לגוף שלנו, ואז נשחרר. וכשאנחנו משחררים, אנחנו משחררים את כל רגש ואת כל מחשבה וכל דבר שהיא לא במקום. עוד פעם נשימה עמוקה. מרגישים איך כל האוויר באמת נכנס לכל הגוף בתוכנו, ואז אנחנו יכולים לשחרר כל רגש, כל מחשבה, כל מה שלא שייך למקום. ופעם שלישית ואחרונה, אנחנו נשימה עמוקה. כל האוויר מלא חיים, מלא אהבה, מלא אור, לכל הגופים, לכל התאים שלנו. וכשאנחנו משחררים, משחררים את כל המחשבות שהן לא למקום, את כל הרגשות שהן לא במקום, ופותחים את הלב כדי לקבל משהו חדש, או משהו שאנחנו כבר מכירים. אני מזמינה אתכם שישימו אתכם במרכבה שלכם, אני במרכבה שלי, וכולנו ביחד, נבנה מרכבה אחד מיוחדת ליום הזה, ונראה מה יורד ממני להיום, בשבילנו, בשביל כולם. שתקומו רונוסי הנטשת קרי, הסטתי, הנשתקו סונומוי עתאי, סרע משת קרה נסאי, עתא פטר, השתקו רומוסותי הנקייה. Seraya shtakari anasatatara shtukumu surunu shtiki anasatatari senaya shtakara satar. אז הם אומרים שביום הזה, וזה באמת יום של שער מאוד חשוב ומאוד מיוחד, איפה שכל העמים מתחברים, גם האחים מהכוכבים וגם אנחנו. שתוקומו רוסונו ישתקרה סטטה ישתקרה סנתיה נבוקורמו שתוקורו סוטויה. ולמי שמוכן ומי שרוצה באמת לקבל, הם רוצים לעשות לנו ריפוי קטן לגופים שלנו. שתוקומו רוסונו ישתקרה סנתיתיה נבוקורו ינסטטרי ישתקרה סטיה נשתקרה סטטה ישתקרה. שרה מה שתוקורו סונו דו שתוקורו מוסוטויה נשתקה, כי אנחנו היינו כל הזמן בשירות לכולם, ועכשיו זה הזמן גם לקבל קצת ריפוי בשבילנו. שרה נשתקרה סנתיה נשתוקומו סורונו שתוקורו סונו תיה נשתקרה סניה תרה ינה ימו שוקורו סונו יתי.
זה מתחילים באמת לנקות את כל המחשבות שיש לנו ואת כל המחשבות השליליות שהם לא נותנים לנו להתקדם. שתוקומו רוסונו ישתקה, רסנת ישתקה. באמת היום זה יום פורטן כדי לשחרר את כל העבר ולקבל את כל החדש. שתוקומו רונוסו ינשתקה, רסן ישתקה. סייה משתקה, רסנתי ינשתוקורו. הם עוברים עכשיו לצ'קרת הגרון, שאנחנו נוכל באמת להגיד את האמת שלנו, מילים יפים, מילים שעוזרים לאחרים, שתוקומו רוסונו ישתקה, סנאי אמוני יעקו שתוקורו, והם מגיעים ללב שלנו, שתוקומו רוסונו ישתקה, איפה שמשחררים, משחררים הרבה כאב, הרבה פעס, הרבה הכשבה, שתוקומו רוסונו ישתקה, נסנתי ישתקו רוסומו ישתקה, רינסתתי ישתקה, סנאי ישתקה, והם אומרים שהם באמת מרגישים את הכאב, שתוקומו רוסונו ישתקה, רינסתתי, אבל ביום המיוחד הזה, שתוקומו רוסונו השתקרתה. מה אם אנחנו פותחים קצת לשמחה? שתוקומו רוסונו, ומי שמכיר אותי יודע שהפיות הן כבר פה איתנו, והן באות לרפא את הלב שלנו, להביא קצת שמחה, שמחה ואהבה ואושר ואמונה. שתוקומו רוסונו השתקרה, יא נסעתי, יא נשתקר, יא נסעתי, תורו, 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 שתוקומו רוסונו, תוי, אני, והם שמים פרחים על הלב שלנו וכל מיני הצבעים שאנחנו אוהבים, ומשחררים את כל הרגש, את הכאב שהיה לנו, את הקשה, את הכבדות, ועם הלב קצת יותר רגוע ושמח, אנחנו מורידים עד צ'קרת של אזור הבטן, שתוקומו רוסונו ישתקה, שתיקה, איפה שאנחנו יכולים לקבל יותר עוצמה, שתוקומו רוסונו ישתקה, ויותר כוח, ואנחנו באמת רואים איך הלב מחובר גם לצד של הבטן למעלה, ואנחנו יכולים להיות גם חזקים, שתוקומו רוסונו ישתקה רסתתה, ישתקה רסתה, ולקבל באמת אמונה וחיזוק מכל הגופים, ולהאמין שאנחנו יכולים להפעיל את הגופנו גם ביום הזה, שתוקומו רוסונו ישתקה, רסתתה ישתקה, ויש את הדרקון בתוכנו שפותח לנו את כל הדרכים, שיהיה לנו דרכים קלים וטובים ויפים, וביום השער הזה אנחנו נתחיל לבנות את העולם החדש, שתוקומו רוסונו ישתה סרטיה, שתוקוסו סיימא שתקה סרטיה, ואז הדרקון באמת פותח לנו את כל הדרכים המיוחדים בשבילנו, ואנחנו יורדים לאט לאט לצ'קרת המין, איפה שבאמת זה מקום הבריאה, ועכשיו שאנחנו כולנו ביחד, אני באמת מבקשת מכל אחד ממכם שישים שם את הפרויקט שהוא רוצה להגשים, או חלום שיש לו, או מה שהוא רוצה באמת לברוא בעולם החדש הזה שיתחיל ב-11-11. סיימאים, סיימאים, סיימאים. Seyama hiye Smoro ni ashtakari asatatari amashtu kumura sonu shtuku Seyama ashtakara nasatati anashtu kuru sonu tu ואז הם מברכים את הפרויקט החדש שלנו ואנחנו רואים באמת איך הפרויקט הזה מתגשם ובאמת הולך להיות אמיתי וקרוב שתוקומו רוסונו ורואים איך האנרגיה גם מורידה לברכיים ואז היא נותנת לנו להמשיך קדימה, לנוע קדימה, ולשחרר את כבר מה שלא טוב לנו, שתוקומו רוסונו ישתקה, רסתתה. ואז האנרגיה באמת מגיעה עד כפות הרגליים, ואנחנו מרגישים איך כל האנרגיה נכנסת מהראש, שתוקומו רוסונו, ומנקה את כל הגוף שלנו. סרה ישתקה מהסנתי, שתוקומו סורו טוטו שתוקורו, מכל הצ'קרות, את כל הגופים, מתחילים לנקות, אנחנו מתחילים להרגיש יותר בריאים, הגוף שלנו יותר קליל, ואז האנרגיה מגיעה לכפות הרגליים, עד לגאיה, ואנחנו ממש מחוברים ומקורקעים, ומרגישים את האדמה, פאיה משתו קורוס אותו, והיא מקבלת אותנו עם אהבה, פאריאן אשתקה סנתיה, שתו קורוס אותו, שתו קורו, והיא אומרת שאנחנו דרכה יכולות לשחרר את כל הכאב, את כל האנרגיה שאנחנו לא צריכים, שתוקומו רוסונו ישתקרה תתא יסנה ישתקרה סתתא ישתקרה. אז קיבלנו ריפוי מאוד יפה לכל הגופים שלנו, מהראש עד כפות הרגליים, סמא ישתקרה נסי ישתקורו סוטוטו שתוקומו אריה נסתיה, סיימא ישתקרה נסי יתתא. אומרים שהם איתנו כל הזמן, שמברכים אותנו ושאנחנו באמת מחוברים ואנחנו עם אחד. תודה.
תודה רבה, ג'קי. תודה רבה. הלב נפתח, אנחנו עם שפת האור, מזמנים ממקור הבריאה, מקור האחד מהשמש המרכזית, את הקרן הכחולה של הרצון האלוהי. אנחנו עובדים עם המאסטר אל מוריה, עם המאסטרית אלוהים אסטריה. אנחנו מזמנים את ההדרכות האישיות שלנו ליום הזה. כל אחד ואחת, היכן שנמצאים, אנחנו מזמנים את ההדרכות האישיות שלנו. ואני מזמנת אל כל הקבוצה הנוכחת פה, שליחי האור, המחברים בין שמיים וארץ. אני מזמנת להיות איתנו פה היום את רב המלאכים, את הטרון, וכל מלאכי שרת. אני מזמנת את מסדר מלכי צדק. אני מזמנת את נוכחות השמבלה במרכז הפלנטה, Inner Earth. אני מזמנת את האחים והאחיות שלנו, The Pleiadians, וכל מי שמגיע מהאור, המאסטר טוט, המאסטר זוהר. אני מזמנת את מורה האנושות, הכהן הגדול, אדמה, גלטיה, סלסטיה, המשפחה מטלוס. אני מזמנת להיות איתנו פה היום את 12 השבטים הקוסמיים לערות מוחלטת, את כל נשמות האור הגבוהות המגיעות ממקור יהודיה. אני מזמנת את הטבע, את גאיה. ניקח נשימה עמוקה, וכל אחד שמרגיש יכול לזמן למרחב שלו את מי אשר הוא מרגיש מליבו. ואחרי שהזענו את עצמנו בשפת האור, אנחנו עומדים עכשיו לבצע ריפוי קולקטיבי אל אותם הפצועים, מאותה מערכה אליה נכנסנו כעם, הפצועים בנפש, בפיזי, במנטל. נורית, אחות למוריאנית, אילרית גדולה, תעביר פה תהליך של ריפוי. בבקשה, נורית. אז ניקח נשימה עמוקה, נמצא תנוחה נוחה, בשביל שיהיה לנו נוח ונעים לעבור ולהעביר את התהליך. בואו ננשום אור ירוק ממקור גבוה גבוה. הוא עובר דרכנו, נכנס לנו לתוך הכתר, כמו איזה מפל אור, פשוט שוטף אותנו, שוטף הכל הכל, בפנים ובחוץ. את כל האיברים ואת כל המערכות ואת כל התאים ואת כל המחשבות והרגשות, הכל נשטף עם המפל הירוק והאור הנהדר הזה עד האדמה. והוא ממשיך לרדת דרכנו עמוק עמוק לאדמה. ניקח נשימה עמוקה, ושהוא מגיע לליבת האדמה הוא מתחיל לעלות. הוא עולה ועולה ועולה ועולה. ומגיע אלינו ללב, ובשלב מסוים, האור המרפא הירוק שמגיע מהשמיים ועובר דרכנו אל ליבת האדמה וחוזר, הכל מתחבר במרחב הלב, ואנחנו נושמים את האור הירוק מהשמיים ומהאדמה ברגע זה. ואנחנו נותנים לאור הזה לגדול לנו בלב, ולראות אותו כמו כדור ירוק ענק ויפהפה. נושמים את האור מהשמיים ומהאדמה. בשלב מסוים נבנית סביבנו פירמידת אור ריפוי ענקית יפהפייה מאבן אמרלד, אבן ג'ד ירוקה עוצמתית. אנחנו נכנסים לתוך הפירמידה ומזמינים מישהו שאנחנו מכירים שהוא נפצע בגופו, בנפשו, מישהו שאנחנו מכירים. אנחנו שואלים אותו בשפת הלב האם הוא מוכן לקבל את הריפוי שלנו. והוא אומר מה שהוא אומר, והוא נמצא בתוך הפירמידה. והוא נשטף באור ירוק יפהפה מקודקוד הפירמידה. והאור הזה שוטף לו את המחשבות ואת הרגשות ואת הגוף הפיזי
ואת התאים, הכל הכל נשטף, כמו מפל, כמו מקלחת ירוקה נפלאה, איברים, מערכות, הכל נשטף. ואנחנו פותחים את העיניים שלנו, את העיניים הרוחניות שלנו, וגם את העין השלישית. אפשר פשוט לבקש מהם להיפתח, ואפשר לעשות ממש ספירלה שיפתחו. שהעיניים שלנו, העיניים, שתי עיניים, והעין השלישית, שתהיה שם פתיחה לעיניים רוחניות שרואות, שיוכלו לראות ולהקרין אור. ואנחנו שולחים קרן ריפוי לתוך העיניים שלו. קרן ירוקה, זקה, יפה, עוצמתית, צלולה, מהעיניים שלנו לעיניים שלו. וזה פשוט נכנס פנימה, עמוק עמוק. והקרן הזאת פשוט יודעת לאן להגיע ולהתמקד. איפה המקום שיש בו רגישות יתר? איפה המקום שכדאי שם להקרין את האור? איפה הוא זקוק לריפוי? ואנחנו מתמקדים באותו מקום. ושולחים לשם אור עוצמתי. כמובן שהאור הזה פשוט זורם בכל הגוף, בכל הגופים. ברמת ה-DNA, התאים, הכל נשטף באור ירוק, אבל יש מקום ספציפי. אנחנו מתבוננים עליו ורואים איך לאט לאט ממקום צמא ומרווה באור. ממקום מקווץ הוא קצת מתרחב. אנחנו מתבוננים על התהליך של המקום הזה, מה קורה שם. ונושמים. אנחנו רואים את השינוי קורה, ובאותו רגע הלב שלנו נקרין ללב שלו אור ורוד של אהבה ללא תנאי וריפוי מלא. פשוט הלב שלנו מפעים אור ורוד ללב שלו, והלב שלו שותה את זה, שותה עמוק עמוק לכל הגוף, לכל הגופים. ורואים איך כל הגופים לאט לאט מתמלאים, מתאזנים, באנרגיה של חיים. העילה גדלה, מתעצמת. ויש נשימה אחרת. בואו נראה אותו רגע, נתבונן עליו. ניקח עוד נשימה, נשים מצח על מצח, עין שלישית על עין שלישית, ונגיד אלוה. ונעביר מסר. שהוא מוגן, מלא באנרגיית חיים, שהוא נצחי, שהוא אלוהי, וננשום. ונתחבק, ונחבר את הלב שלנו ללב אחד. ואותו אדם פשוט שם ידיים על הלב ואומר תודה, נמסטה, ומזמן מישהו אחר שהוא מכיר. שגם הוא באופן אישי נפצע בליבו או בגופו או גם וגם. והוא מזמין אותו לפירמידה ועובר איתו את אותו התהליך שעברנו. הקרן הירוקה פשוט זורמת ומנקה אותו. הוא מסתכל לו בעיניים ושולח אור מעיניים לעיניים, אור ירוק מרפא לאותו מקום שצריך עזרה. והם נושמים. ואחר כך הלב מקרין אהבה אינסופית. והם נושמים. והם שמים עין על עין ואומרים אלוה. ומתחבקים. ולב אל לב. ונמסטה. וככה זה ממשיך. גם ההוא קורא למישהו אחר שהוא מכיר. וזה ממשיך עוד ועוד. ועוד אנשים שמתחברים אל האור, מתחברים אל רשת הריפוי, וככה הלאה והלאה, בכל העולם, בכל הפלנטה, עד שכולנו, כל בני ישראל, מחוברים ברשת של אהבה, ברשת של ריפוי, ברשת של אור אלוהי נצחי,
וכולנו חלק מהרשת, אנחנו מפעימים את הרשת הזאת, נושמים אליה, והאור מתעצם ומתחזק, פועם, מפעים, חי, מחיה, שמיים ואדמה. תודה ונמסטה. נמסטה. תודה נורי. תאהבה. אנחנו המרפאים ואנחנו המרפאות, ובימים אלה יותר מתמיד אנחנו עדים ליכולת שלנו להניע את האנרגיה מהלכה למעשה ולחבר בין העולמות. הגופים שלנו הם גופי אור. אנחנו בתקופה שבה יש ניקוי של החשיכה והאפלה עמוק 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 מהשורש שלה. זה לא התחיל היום ב-2023, והקורונה הייתה הכנה לקראת. לכן לפני 3 שנים עם תחילת הקורונה, הקמנו את צוות לגיון האור. צוות של אותם שליחי אור שמרגישים שהם לוחמי אור בממדים מגבילים. אנחנו צריכים להבין ולצאת מעבר למטריקס, כי כשאנחנו פועלים פה בכוכב ארץ, יש עוד כוכבים מקבילים שגם שם נעשה תהליך של ניקוי ותהליך של התארות מאותם גלעין שבעצם אוחז בזה האפלה הגדולה. אנחנו צריכים גם להבין ולצאת יותר רחב אל הקוסמוס האינסופי, כי יש מיליארדי מערכות שמש עם עוד כוכבים, עם ציוויליזציות שונות. וב-2019 הייתי על הר השסטה, ושם היה לי מפגש מאוד עוצמתי עם המועצה הקוסמית הגדולה, שכמובן הפורטל של הר השסטה מעגן בתוכו לא רק את עיר האוטלוס, אלא גם את המפקדה ואת הבסיס המרכזי של האחים שלנו הפליאדות, וכן עוד ציוויליזציות אור שונות, משם יש כניסה ויציאה. וכאשר הם חברו אליי ועברתי שם חניכה מאוד עוצמתית איתם, חזרתי איתם פה למגשימים לישראל המזרח תיכון, והם אמרו לי אנחנו מתחילים לעבוד, והקמנו את לגיון האור. בלגיון האור נמצאים לא רק חברים, אחים ואחיות מטלוס, אלא נציגים מכל ציוויליזציות האור, ולכן גם אתם אהובים שרואים, חלקכם מרגישים את החיבור ללמוריה, וחלק אומרים אני מכוכב אחר. כן, אנחנו מגיעים היום, ביום השער ה-11-11, כולנו ביחד בכל רגע ורגע, למען הערת הפלנטה, למען תמיכת ההתעלות באנושות. לפני 14 שנה ששלחנו בקשה להקים פה את ארגון טלוס למוריה בישראל, נאמר לנו אתם תייצגו את ישראל ואת המזרח התיכון. הגשנו בקשה אז וקיבלנו אישור לקיים עמותה פה בישראל שמושתתת על רעיון של ליצור פה הרמוניה, להביא את עדר השלום, את עדר האחדות, את עדר האהבה, כל מה שאנחנו יודעים ונמצא בגלעין על המוריאני שלנו, בהוויית רסיסי הנשמה, אנחנו מביאים ועושים 14 שנה. אל הרגע הזה חיכינו, שהיינו באותו אירוע ב-11-11-2011, ידענו שמשהו חדש מאוד קורה. היום אנחנו מבינים לעומק, היום אנחנו יודעים להשתמש בכל הכלים שלמדנו 14 שנה. היום אנחנו יודעים להוריד את המידעים מאותם מקומות כל כך רחוקים, להיות קשובים, לדעת לשמוע ולעבוד עם האנרגיות האלה, וכן, אנחנו תומכים מהיום הראשון בלחימה, אנחנו מאירים את המנהרות, אנחנו נכנסים לשדות האנרגיה של אותם חטופים ושבויים, מזינים אותם באנרגיה. למה? כי יש לנו את היכולת לעשות את זה. אנחנו שומרים על קווי ההגנה בכל המערכות של ישראל, ובשלוש שנים האחרונות עשינו עם צוות לגיון האור עבודה להערת נקודות האפלה בכל מרחבי הפלנטה. עכשיו הנקודה היא בישראל, והיא מאוד חיונית, וכן היא תשפיע על כל המערך בפלנטה. מהיום הזה, 11 ל-11, זה נקודת היפוך. אנחנו הולכים לברוא היום את אותו חזון אל העם היהודי, אל כל הפלנטה כולה, ומהנקודה הזאת היא הולכת להיות הערה וקפיצה קוונטית ברמה הפלנטרית. אנחנו נראה שעד 2025 זוהי הנקודה, לא יהיו עוד מלחמות. אנחנו נראה שבין 25 ל-50, כפי שאדם אמרה ואומר, אנחנו עומדים בפני נקודה שפלנטה ארץ הולכת לחבור אל משפחת העמים, עמי האור, כוכבי האור בקוסמוס האינסופי. אנחנו מזוהים כתושבי הפלנטה. אין זה משנה מאיזה דת אנחנו נהיה, אין זה משנה מה הגזע שלנו, אין זה משנה מה השפה או מה הנראות החיצונית.
אנחנו נהיה בתעודה של אלה שמשתייכים אל המאורות הגבוהים, אל האור הגבוה, ונוכל להתחיל לתקשר עם אותם אחים ואחיות מחוץ לפלנטה, ואלה שעדיין לא, ואנחנו נבין ונראה את ההפרדה הזאת, עד שבסופו של דבר, הפלנטה כולה הולכת להיות מורכבת מקהילות של אור, ואת זה כבר יעשו הילדים שלנו, הילדים החדשים. הילדים החדשים שכבר בתוכם ה-DNA מוכן, ואנחנו הולכים היום לעבוד על ה-DNA של העם היהודי, על ה-DNA של העם הפלסטיני, ועל ה-DNA של הפלנטה. אנחנו הולכים לקראת תהליך מאוד מאוד חשוב. אז אני רוצה להודות לכם שפיניתם את הזמן ואת המרחב, ולכל האחים והאחיות פה שנמצאים איתנו והגענו לפה, כי אנחנו יודעים כל הזמן, אני לא יכולה לתפוס את כולם, אז אנחנו יכולים להצטופף אבל, ולעשות גם מקום פה לפזית, חבר'ה, תנו לה, פשוט לא, בואו לפה, תנו לה, יש פה עוד מקום, כן, המקום הוא רחב, ואנחנו, כולנו ביחד יושבים, מצטופפים, וגם אתם איתנו פה קרוב, אנחנו נושקים שדה לשדה, אנחנו מעבירים לכם עם מסכי הקריסטל את האור, ואתם מעדדים את זה אלינו, אנחנו כולנו ביחד, אני לא יכולה אפילו להראות, כמה הרבה חברים אנחנו פה, אנחנו בערך כ-100 איש פה, ועם הפייסבוק, אז זה באמת קבוצה מאוד מאוד רצינית, של שליחים שיודעים, שמאמינים, שערים, ושמוכנים גם לעשות, לא רק לדבר, אלא לקום ולעשות, אנחנו בטלוס למוריה, עושים מהלכה למעשה, אנחנו באמת מקפידים על העשייה הזאת, אנחנו מקפידים באמת להתנדב, ומי שלא יודע, אז אנחנו באמת עמותה, שעושה את הכל מהלב, אנחנו נותנים בהתנדבות מלאה, אני נסה פה רגע, ג'קי, לשחרר אותך מהפין, אם את יכולה לשחרר את עצמך מהפין, אז יהיה טוב, ואז כל החברים יוכלו לראות אותנו יותר בגדול, ואנחנו בעצם, קהילת טלוס למוריה היא קהילה שנותנת מהלב, שעושה הכל בהתנדבות, כל אחד מאיתנו יש לו מקצוע, יש לו איזושהי עבודה שהוא קם בבוקר ונותן לקהילות נוספות במקומות נוספים, אבל אנחנו פה ביחד, כי אנחנו באמת מאמינים שאנחנו לוקחים חלק בתהליך ההתעלות האנושית מעל הפלנטה, אנחנו פה ביחד כי אנחנו באמת מאמינים שהחברה תלך למקום יותר טוב, יותר נכון, אנחנו מאמינים בשלום, אחרת לא היינו פה 14 שנה, אנחנו עושים תפילת לשלום, אם זה מהפירמידה הגדולה במצרים, אם זה מהר סיני שעשינו לשם מסע, אם זה מכל מיני נקודות ופורטלים, כמובן ירושלים, ואם זה כמובן, כמובן מאונט שסטה, שאנחנו יוצאים לשם ועושים את העבודה. אני רק רוצה להגיד שתכננו את ה-11 לפני חצי שנה, ודיברנו, אז אמרנו, בטח נהיה בירושלים ב-11. ובחודש נכון. האחרון אנחנו כל יום במדיטציה, שיש את הקריאה של התהילים, אנחנו בירושלים. זה מעניין. אז המסע לירושלים, דרך אגב, נדחה ל-21-12, שבדיוק מופתי, אנחנו בטח נהיה שם בזמן הנכון. ואנחנו כל ערב שם, אבל הילד. כל ערב אנחנו בירושלים. כל הזמן. אז אנחנו ממשיכים להעיר. אז בואו נעיר, אחד מהברכים בטלוס להעיר, זה עם ספר ותפילות של הלהבות המקודשות. אז נעשה אחד עכשיו, אחד אחר כך, טוב? בואו נראה להם. זה הספר שלנו, יש לנו עוד הרבה ספרים. בטלוס למורה אתם מוזמנים לאתר, והספר תפילות מלווה אותנו שכל חודש, גם החודש ב-22 לנובמבר, ניפגש עם נציגי טלוס מכל העולם, טלוס אוסטרליה, טלוס UK, טלוס ארצות הברית, יש המון המון טלוסים, אנחנו פה מישראל ואנחנו עושים את התפילות. לכל תפילה יש מאסטר, יש קרן, יש צבע, לכן אנחנו עם צבעי הלהבות המקודשות עלינו, יש מהות ואתם מוזמנים תמיד לבוא ללמוד איתנו פה את חוכמת למוריה. שלומקה, את רוצה לומר כמה מילים לפני שאת קורא? כן, אני רוצה להגיד שזה, אלו הם זמנים מאוד מאוד מיוחדים. חוץ מאיתנו כעם היהודי, גם אנחנו מחזיקים פה את הפלנטה. אנחנו המראה של כולם בעצם, ולמוריה זה לב, זה אהבה, וזה מה שאנחנו רוצים לתת היום ולהעביר היום. אז נקרא משהו. את אמרת שתי דברים, אני בהתחלה דיברנו על אחד וזימנתי שתיים, משום מה אני לא יודעת למה, ועכשיו אמרת שתיים, אבל באמת יש שתיים, כאילו חשבנו על אחד, אבל זה הכל הוא אנחנו מחוברות, מדויק,
אז בואו ניקח נשימה עמוקה. כן. רגע, בואו נחבר אותם רגע לפני. כן, כן. אוקיי. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, אנחנו רוצים לשאת את התפילה מהלב, כל אחד ואחת בפירמידה או במרכבה האישית, ומפה אנחנו נצא אל מדיטציה, שתמשיך ותיגע עד ה-11 ל-11. ניקח נשימה עמוקה, ונרגיש את האנרגיות יורדות אלינו נטמעות ממקור האור, מרכז השמש, מרכז היקום, אנחנו נושמים ומזמנים את קרני האור, את הקרן הכחולה העמוקה. היום אנחנו נוריד איתה את קרן האלפא והאומגה, הכסף והזהב, וביחד ניצור את להבת התקווה. ננשום פנימה את אותה להבה ואת אותם קרניים דרך צ'קרת הכתר. ננשום עמוק פנימה, ניקח נשימה עמוקה. נעצור ונשחרר. נרגיש איך הגופים נרגעים. ניקח עוד נשימה עמוקה ונשחרר. נמשיך ונזרים את הקרן אל הלב המקודש שלנו, אל היהלום הפנימי, ונזין את עצמנו באורות המופלאים הללו, אורות מאוד גבוהים, נראה את היהלום מתמלא עד 100%. בואו נזרים את האנרגיה לראות כי הוא מתמלא עד 100%. ננשום עמוק ונשחרר. אנחנו ממשיכים ומזרימים את האנרגיה אל כל מערכות הגוף שלנו, הצ'קרות נפתחות משפת האור, כל מערכות הגוף נפתחות, אנחנו מזרימים את האנרגיה הזאת עד כפות הרגליים, אל אימא האדמה, אל גאיה, מרגישים את הגופים שלנו רוטטים, מרגישים את הנוכחות של המאסטרים, של ההדרכה האישית שלנו, שלומי, בבקשה. נוכחות מנצחת אדירה ואהובה של אלוהי ישותי, אני ענני ושל כל האנושות, לגיונות אהובים של אהבת ההתעלות, מלאכי התואר והניצחון, אחוות לאהבת ההתעלות בלוקסור וטלוס, וכל רוח האחווה הלבנה הגדולה, אנחנו מצהירים. אתום, אתום. אתום את אדמתנו היקרה, האטמוספירה שלה, את כל ממשלותיה, אנשיה וממלכותיה הרבות, באוקיינוסים וגלים, ללא גבול של אהבת ההתעלות האדירה. תנו למהות הלוהטת של אהבת ההתעלות לחדור ולערבות כל איש, אישה, ילד וילדה, על פלנטה זו, כל בעל חיים, כל הר, כל אוקיינוס, נהר או אגם, כל עץ, כל עשב דשא, כל פרח, להרים ולהעלות את כל החיים על פני כדור הארץ, מתוך השליליות האנושית לתדר המפואר של אור המשיח ושלמות מצב ההתעלות. קיים ושמור על רטט זה לנצח, החדרת לאהבת ההתעלות ואש האהבה האלוהית, לכל חלק מהחיים על הפלנטה הזו והתפתחותה. אפשר והרשה לכולנו לחזור לבית אבינו, אמנו, האלוהים שממנו באנו. לנצח להישאר בניצחון הנצחי של התוכנית האלוהית, של אלוהים והגשמה. אני מודה על כך שזה נעשה. אנחנו מודים על כך שזה נעשה. היות ועשינו קריאה זו בשם אלוהים הקדוש ביותר, אני ענני. וכך הוא, וכך הווה, אני ענני אהובה. היות ועשיתי קריאה זו בשם אלוהים הקדוש ביותר, אני ענני. וכך הוא, וכך הווה, אני ענני אהוב אהובה. בואו ניקח נשימה עמוקה. ניתן לאנרגיה הזאת להתאמה.
איילת, את במיוט. איילת, את במיוט. אנחנו ניקח נשימה עמוקה. אנחנו ניתן לאנרגיה הזאת להיטמע, ואנחנו כבר נכנסים לחלק של ההפעלה. מתי 11 ו-11 דקות? מישהו קורא על זה? אנחנו ניקח 5 דקות הפסקה. אני משאירה את הזום פתוח, מי שרוצה למצוא קריסטל, זה האנדרה שהביאה לנו שלומית, קריסטל אנדרה למוריאנית. אתם מוזמנים להביא לכם קריסטל ולהביא לכם מים, קצת להניע את הגוף, לנשום. אנחנו ניקח 10:45 עד 10:50 וב-10:50 נתחיל.